עוד איזן עבור עמק חפר. יוצאת קדימה עכשיו, רווחה רוצה את הכדור. עמק חפר מצליחה לשמור על הכדור. זה נראה טוב עכשיו. בוא נראה את הניסיון עכשיו מרחוק. לא, כדור טוב לפלוג'י. פלוג'י צריכה לסיים. הנה כדור טוב, אנחנו רואים עכשיו לפלוצ'י, אשר יכולה להגיע לזה, ואתה מוצא אותה אחד על אחד. לא נגיד היום היא מרגישה בבית, לא מבחינת מזג האוויר, אין מה להשוות מזג האוויר שלנו ושל קנדה, אלא מבחינת התלבושות. התלבושת האדומה כמו שנבחרת קנדה, בהחלט מחזירה אותה הביתה. טונדל, אז זה לא מגיע כדור. יוצאים האדומות. אבל הגול של חדרה עורר יותר את עמק חפר. עכשיו הן יותר נמרצות, משחקות יותר מהר, וזה מה שהן היו צריכות... שהייתה גם קפטנית בקולג' שהיא שיחקה. נראה לאן זה לוקח אותנו. נראים, הכדור איתה, הכדור היה שלה, של דיקסון במרכז. דיקסון בלטר. כן, אני חושבת שאנטו הייתה פחות פעילה במחצית הראשונה, ועכשיו הכניסה של השחקנית החדשה, דיקסון, אולי תשנה פה את המשחק. כבר אפשר לראות שיש לה נגיעה טובה בכדור. כן, כן, אבל צריך לראות אותה בעוד כמה דקות, לראות גם באמת כמה היא באמת דומיננטית במרכז השדה, כי זו עבודה לא קלה. אז הנה, דיקסון צדה את הכדור, שומרת אותו אצלה, והמסירה הולכת לאחור ליאלי כהן. אפק קפואה. אופק קפואה, שוב פעם נוספת ליאלי כהן, דיקסון. אנחנו רואים פה מספר 21 כנראה תצא, שר מימון. מי שתיכנס, מספר 10, ג'סיקה וויד. זה יותר נחמד, שלג סבבה. סיבובים מוקדמים של גביע המדינה, סיבוב זין, סיבוב חטא, אנחנו... פלוג'י, לידיים של השוער, זה קל מדי עבור טוצ'י. שוב אנחנו עם עמק חפר. דשא, סליחה, טעות. פאר אקסלנס. אז גם דשא, כמו שהן אוהבות, גם מזג האוויר מצוין, זה לא עובד. יש הרבה שחקני התקפה שלוקים במספרים. כאילו, באמת שוערת ש... אני חושבת שעמק חמר זכור והשוערת הזאת. באמת שוערת הזאת. רבי, לא דמו גוד, דיקסון לוקח את הכדור. האוס
Isaev. באמת שיהיו עוד המון המון מחלות אימון כאלה בכל הארץ. בשיתוף פעולה כמובן. חבל שלא עושים את זה גם לילדים. מאחרת במסירה. יופי, יופי. סופר דרמטי בשניות הסיום. או שמה הולכים לחלוקת נקודות. רגע, אולי עכשיו עם Thank you.
Yes, blue four, by free. Vamos. Yeah. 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 Ye